אז דברי כבר. תודה רבה. אני מבינה, גברתי היושבת בראש, תן לי רגע. אני מבינה, גברתי היושבת בראש, שלנוכח העובדה שיש פה... סדרנים. סדרנים. אפשר לעזור עם השקט? תודה. מאי, תדברי. אני מבינה, גברתי היושבת בראש, שלנוכח הכוח בוועדה הזאת, זה כיף נורא לדרוס פה את חברי הקואליציה, האופוזיציה, whatever, מה שלא נהיה. אבל בסוף את צריכה לזכור שאנשים צופים בנו ומסתכלים עלינו, ולמרות הדעות השונות והחלוקות, בסוף צריך לאפשר אחד לשני לדבר. גם כשמיקי זוהר ניהל את הוועדה, ככה זה לא היה. עכשיו אני רוצה להגיד, בזמן שבתי כנסת נשרפים, וזה הנושא שלי, וספרי תורה חוללו, ויהודים ברחו מבתיהם, אתם יושבים פה וכל מטרת הוועדה הזאת זה להתעסק בחוקים איראנים, פרסונליים, אישיים. אני לא הייתי בדקה עדיין, אל תגידי לי טוב. טוב. אתם עושים פוליטיקה זולה של שקל 90, פוליטיקה מגעילה, כשיש פה חוקים חברתיים לאנשים שסובלים כבר זמן ארוך ארוך. ואם באמת הייתם כאלה ליברלים, אתם שמניפים את דגל הליברליות וכאלה דמוקרטים, הרי הדמוקרטיה נורא חשובה לכם, אז הייתם משחקים במשחק הדמוקרטי כמו שצריך, ולא איך שאתם עושים את זה רק כשנוח לכם. עכשיו, אני הבאתי היום בקשה להצעת חוק לפטור מחובת הנחה, שכמובן לא יעלה פה, על משהו שהוא לא ימין ולא שמאל. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל לא להניף דגל אויב בתוך המדינה שלכם, זה לא ימין ולא שמאל, זה גם לביטחון שלכם, של הילדים שלכם, של כל אזרחי מדינת ישראל. כי כשמרימים דגל של מדינת אויב בתוך המדינה היחידה שיש לנו, אז כולם מבינים שאין פה ריבונות, ואין פה משילות, ואין פה הרתעה, ואין פה שום דבר. ולכן הייתי מאוד מצפה מחברי הוועדה שלפחות בדיון עקר וחסר תוכן שכזה, תעלו גם חוקים שחשובים לכלל אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה, מיקי זוהר. אגב, הדגל היה בבית של ביאלי. טיבי, די. דגל דאעש גם, אתה רוצה טיבי שונה פה? טיבי, די, מיקי. כאן, מה אתה אומר? מונף מבלפור. מה אתה אומר? איזה דגל? פלסטין. אחמד. לא להרבה זמן. מונף. בדיוק ל-20 שניות. מונף וירד. מיקי. מיקי. רק צריך שגם יכניסו אותו לכלא, שיניף את זה, והוא יקבל קנס, וזה יקרה על תדאפ. טוב, מיקי זוהר לא רוצה לדבר. עוד תיק של ביבי. אתה לא רוצה לדבר? כן, בטח, בטח. אתה לא רוצה לדבר? דבר. סדרנים. סדרנים. הוא יודע מי האויב שלנו. נא לעזור לי עם השקט. שקט! יאה, קופצים בראש. די!